לאחר המלחמה ב-1950 הגיעו אלינו לאמריקה אנשים רבים, אנשים שלמים, אנשים חצויים, אנשים חלקיים, אנשים חיוורים. לכל אחד חסר משהו או מישהו. איגנץ וינטר הגיע עם אשתו ובנו, אבל בשתי ידיו היו רק שלוש אצבעות. ווילי נייזנר היה לבדו, תמיד צחק כשעשינו ממנו צחוק, אבל כבר לא רצה לחיות. אבי מצא אותו בחדרו לבד, קר כאבן. כל הפליטים היו לבדם, כל אחד חיפש אמהות אבות ילדים. אני הייתי ילדה, אבל היו לי חדר משלי, אך אמא, אבא. אבא שלא דיבר, אמא שלא הפסיקה לבכות. שום אדם לחפש אחריו.